יכולה להתחיל. קוראים לי שרית, אני בת 16 עוד מעט, ואני בפרויקט פותחים עתיד. אני שירן עמר, בת 15 וחצי, משתתפת בתוכנית פותחים עתיד. מה היית עושה אם לא היית בבית ספר עכשיו? הייתי מתחילה לעבוד, או הייתי יושבת בבית. דנה מלמדת אותי מתמטיקה, והיא מאוד עוזרת לי, וכיף לי איתה, ואנחנו נהנות ביחד, וזהו. תגידי, מה את רוצה כשתהיי גדולה? כשאני גדולה אני רוצה להיות שפית במסעדה או לא יודעת, מלון, משהו. כשאני אהיה גדולה, אני אשאר פה באילת, ואני מקווה להיות באוניברסיטה. My name is Dana. I'm 32 years old. I grew up in the center of Israel. I came to Eilat 10 years ago. I met my husband here and I decided to study my MBA here in Eilat campus. 4 years ago, when I met Sarit, in the start, I met someone that was very shy and very unsecured and didn't think he can do math. And when we finished, she had really good grades and the teacher wanted her to be in higher level. Thanks to the Youth Future program, Sarit had success and this was for the first time. קוראים לי שרית, אני בת 18 מאילת. בגיל 14 השתתפתי בתוכנית פותחים עתיד. תוכנית פותחים עתיד נתנה לי רצון להמשיך בלימודים, לעשות הבגרויות, ביטחון. My name is Mickey. I was born in Eilat. About 5 years ago, I started working at the Youth Future program. The first kid I got was Ellie, and we started working together. נכנסתי לפרויקט פותחים עתיד של הסוכנות היהודית בגיל 13, ופגשתי את מיקי, הוא בא אליי הביתה, דיברנו, עזר לי בשיעורי בית, לימודים, אם היו לי בעיות בבית או בבית ספר, או היה לי מי לדבר. מיקי הוא כמו חבר, אני יכול לסמוך עליו, הוא תמיד שם בשבילי. Ellie is a very special kid for me, I must admit. From Ellie I got so much back. I always say that from this program you're not only giving, you're receiving. הנערים האלה יוצאים הרבה פעמים ממקומות שהיו יכולים לעכב אותם, ובזכות התמיכה הצמודה והליווי הם מתקדמים. חלקם מגיעים מבתים שלא יודעים מה זה לצרוך שירותים. מבחינתם חוג זה משהו שהוא לא מובן מאליו עבור כולנו. ופותחים עתיד מאפשר להם לגעת במקומות שהיו או בגדר חלום, או בגדר משהו שהוא לא מובן מאליו, או לא מוכר, או לא ידוע. My name is Eilat. I'm 28 years old. I was in Youth Future for 4 years. Today I'm a teacher in Begin High School. Shiran was in Youth Future program. I started to work with her when she was 14 and she left the program when she was 16. We worked together for 2 years and today she's in the army. I'm actually very proud that she got into the army. קוראים לי שירן, אני גרה באילת, בת 19. אני עכשיו חיילת. אני משרתת בסיירים ליד אילת. הסיבה שהצטרפתי לפותחים עתיד היא שמישהו יעזור לי, חיפשתי מישהו שיתמוך בי במה שאני עושה, שיקשיב לי. אני רוצה לילדים כמוני, שאם הם מחפשים אוזן קשבת, מישהו שיוביל אותם, אני רוצה להם להיכנס לתוכנית הזאת, כי זה מה שיעזור להם להגשים את עצמם. Thanks to Youth Future, I got the opportunity to be part in Shiran lives and in other kids' life. And I think what these kids gave to me in my life, it's much, much bigger and important than what I gave them to their life.
It gave me the desire to help kids like Sarit, help them to be more than they think they can be. אני חושבת שאני לקחתי מזה המון. היכולת לראות את הילדים מתקדמים ובאמת מפיקים מהתוכנית הזו, זה משהו שהוא מעבר לסיסמה, משנה חיים. החלום שלי לסיים צבא, ללמוד ולהקים משפחה באילת. החלום שלי להיות שאני אהיה גדול זה להיות איש הייטק, מנהל רשתות. החלום שלי הוא לסיים את השירות שלי בצבא, להמשיך ללמוד, להגיע לאוניברסיטה, והעיקר לגור באילת.